ביצה בנחל הזקי, חיים קם מוביל, עופר הבוס מאחור, נשים בנחל. רק היום, 10% הנחה נוסעה על כל ההנחות הקיימות. בלעדי לחברי קלאב 365, איפור וטיפוח ממותגים יוקרתיים שבמבצע הכל ירוק, הכל פורח. 20% הנחה נוספים על היתרה. ובאופן אחד בעלי חזרי מכון, קיימים מאוד 10% הנחה על היתרה. המשביל לתחר, לתת יותר. תוגו הפרייטר, בליסטר יום, אירוע בכל המועד, בקירים שעשו לו חפש, מגוון דגמים, מימון, כאן איתן ברושי, מזכ"ל התנועה הקיבוצית. הקיבוצים והמושבים בגבולות המדינה שומרים כבר עשרות שנים על ביטחונה ועל שלומה. חשוב לאפשר להם לצמוח ולקלוט חברים חדשים. שתהיה לכולנו שנת ביטחון ושלום. שמשתפל מיני קרים, זה מוצר צריכה בסיסי. איך זה גרתי? אגדת פרום מסעת אלה, תורמן חדש ומפתיע מאת אמיר גוטפרוי. בלש משטרה חובב קופונים, נערה גרועה ומומחה לגרפיטי, חוברים לפענוח סדרת רציחות. אגדת פרום מסעת אלה, פאזל עלילתי מקורי, מאת הסופר נטוע שפחים, אמיר גוטפרוי. כתיבה יפהפייה ואהבת הספרות. אגדת ברונו ורטלה, עכשיו בכל חנויות הספרים. זוגות פרייסלס ב-List for You, אירוע מחירות בכל המועד במחירים שאסור לפספס. מגוון דגמים, מימון והטבות מטורפות. בואו להתחדש. הבית של המוסיקה הישראלית. שלא ייגמר לעולם. דמויות מפתח בזמר העברי, לכל שבת ב-8 בבוקר, כאן ברשת ג'. והפעם לזכרו של המוסיקאי, איש הרדיו, חתן פרס ישראל, גיל אלדמה, שהלך לעולמו. החלק הראשון, כי תנאם. למים עמוקים. פסטיבל שוהם ליוצרים בזמר הישראלי ושידור ישיר ברשת ג'. משתתפות האלבום שרות חווה אלברשטיין במופע בכורה מלא. 16 זמרות בפרשנות אישית וייחודית ביצירותיה של חווה. מנחה יואב קוטנר. הכניסה לאירוע חינם. שידור חי מפסטיבל שוהם. שלישי, 8:15 בערב. חיפות ברשת ג'. הבית של המוסיקה הישראלית. אחלה סוכה שמת לנו, סוכה של טבע. זקי זורם. אנחנו בתוך הפוך, הפג'רו מקפץ. הפג'רו מקפץ. מה הוא מתאמץ? השיר הוא חפיף של איתן מסלול. אחלה מסלול, תודה רבה.